יש לי דרישת שלום לך מכל החיילים בחיל השריון, וגם מכל החבורה של נחשון ואביטאו, ואנחנו מאחלים לך אריכות ימים, ותמשיך להנהיג אותנו כמו שאתה עושה את כל השאר. יהי רצון שיוסף ובתם בעזור מתוארת, אבל בזה שיהיו חזקים כל כך, שבל יהיה הפחד, שיפחידו, סעת ששימדת, שהוא יסחידו מלחצחידו להתגרות בישראל. זה הניצחון הכי גדול כשניצחנו להסיד במלחמה, בכלל כבכלל. בגנרל הוא צריך לבית, הוא צריך לבית בי. בגלל אותי שיהיה שומן בארץ ושומן בכל הארץ. אבל כשגלנו יהיה כוח. כשיהיה לנו את הכוח, אז יהיה לנו את השם. הכוח כבר יש לכם, אבל צריך למצוא בצע. כי הכוח מונו בצער, נשאים לו בכל משמע, שמספס, יש לי כוח. אבל זה היפך הכבוד לעצמנו שלך. אני רוצה שיגור את כל זה בפן, אבל זה ישני לספר שלו מלחמה. הפסור הטובות, הפרישת שלו לכל אירו שדרשו בשלו, ואפילו שם ראשוני דרשו להם בשלו.